very painful day in our city. Horrible tragedy on the west side. The driver of the truck, a 29-year-old male, exited the vehicle brandishing two handguns. The uniformed police officers confronted the subject and shot him in the abdomen. The subject was wounded and transported to a local hospital. A paintball gun and a pellet gun were recovered at the scene. When I looked at him, I didn't think that this was a guy who was going to go out and plan something like this. He just seemed a guy like any other. מדובר במחבל מאוזבקיסטן, שמו סיפולי סייפוב. לפי הזקן, בלי השפם, זה היה לפי הקוראן אסור שפם, הוא נראה כמו סלפי, והוא כנראה, והוא גם מזוהה עם דאש. זה קורה במנהטן, שנה אחרי שקרה, שנה שעברה בצ'לסי, השנה זה קורה בטרבייקה, ואיך אומר החבר שלו? הוא היה אדם טוב מאוד, אהב את ארצות הברית, דנה. גם אני אמנתי לחבר שלו, והוא גם נראה לי עם עיניים עצובות מנוגות של הש פאפי, וממש ממש חשבתי איזה בן אדם טוב הוא, עד שקראתי שבבית החולים, בעודו סובל מפצע בבטן, הוא התפאר בזה שאם לא היו עוצרים אותו, הוא היה דורס 200 איש, והוא נהנה מזה כמו שהוא נהנה בחיים. זה מה שהוא אמר עכשיו בבית חולים, האיש הטוב, המקסים הזה. עכשיו, אני אוסיף לכם עוד נקודה. בניגוד לאירופה, בארצות הברית, האוכלוסייה המוסלמית, שצריך לומר, עובדת ומתפקדת, אין את המשחק האירופאי של משחק הקצבאות, והשעמום, והדור השלישי שגדל לניכור. הם עובדים. אבל, אומר לי היום צביקה יחזקאלי בראיון, אומר, הכל מכוון מטרה. המוכרי המקניקיות היום ברחובות מנהטן, כמעט כולם מוסלמים מהמזרח התיכון, מוכרים חלל, וכשהם נותנים את המקניקייה, הם אומרים, תאמינו באל אחד, כאילו, ולא בשלושה. כן, ככל נראה, אנחנו בדיוק מציינים עכשיו שנה לבחירתו של טראמפ. עכשיו, הוא נבחר בגלל הרבה מאוד סיבות, ואחד הסיבות זה גם החשש האמריקאי מהשתלטות מה שקורה באירופה. עכשיו, זה התוצאות מהדברים האלה. עכשיו, הוא החליט, הוא הודיע עכשיו על ביטול הגרלת הקרידל, שזה דבר מטורף. תחשוב, נותנים להיכנס למדינה, מי שזוכה בהגרלה. זה כאילו זה מטבע, אבל לא זוכה. ואני אומר, כנראה, אני לא אף על טראמפ, אבל ככל נראה, זה התגובה ההגיונית של חברה אופנהיימר. מה עושים? כאילו, ובאמת, איך לא מגיעים להכללה? שני, תראה, בכל, אתה יודע, הרעיון לא נמוג עם ההפסד של מדינת דאעש. שמע, זה מחבל הזה, איש ניתב, רוצח, באמת, כל מה שאפשר להגיד. לא היה שם סכסוך עסקי, כן. לא היה שם שום דבר. זה באמת רוצח ניתב. וזה חלק מהמציאות. בסופו של דבר אתה לא צריך להשיג נשק, האקדחים שהיו לו זה צעצוע, אתה צריך רישיון נהיגה, אתה צריך טנדר, ואתה צריך בעיקר את הרעל הזה שנקרא דאעש, בשביל לדרוס ולהרוג אנשים. זה חלק מהמציאות. אתה לא יכול על סמך האירוע הזה לשלול את הזכויות של כל המוסלמים ולא לאפשר להם להיכנס יותר לארץ, אפילו לא את הגלת טנדרים.